מכיר דורון. אלה עד הפערים שלך. דניאל. שעבר פלסר גבעתי. מוטי. פלסר גולני. אבנר. פלסר חן. זה דורון, הוא אחראי לכם למשך ה-36 שעות הבאות. אתמול בבוקר התחילו לחצות חיילי חיזבאללה עד גבול הצפון. זה כנראה קשור לנשק חדש שמפתח האיש הזה. עטאלה חסן מנצור. מספר 3 בחיזבאללה. אתם נכנסים ללבנון. אתם מגיעים לבית של מנצור. אתם שולפים אותו משם. ומהמשימה הזאת חוזרים רק בדרך אחת. בחיים. זה רק מוקש כך. שום בכלי שבת. אבא שלה הוא החולה הראשון, אם נביא דגימת דם שלו, יש סיכוי לצאת מכל המצב הזה. אנחנו קו ההגנה האחרון.